יצאת עם פסיכולוגית, אמרה אני דפוק. נפגשתי עם ציירת, אמרה אני מחוק. ניסית עם פילוסופית, זה היה סתם ברוך. שוטרת של תנועה בסוף הדי דפקה לי דוח. הכרתי ארכיטקטית, אמרה אני עקום. ובת של אינסטלטור אמרה לי שאני סתום. יצאתי עם אסטרולוגית, אמרה אין לי עתיד, שאני אשאר אבק לנצח לתמיד. נשקתי עם רופאה, נדבקתי בדלקת, ואיזו ספרנית כל הפגישה אמרה לי שקט. יצאתי עם עורך הדין, ליטפתי צערה במכונית, אחרי שבועיים תראה אותי על הטרדה מינית. יצאתי עם רואת חשבון, אמרה אני שלילי. גננת פעוטון אמרה נמפנטילי לגילי. שכבתי עם מורה וזה גילוי נאות, אחרי הסקס ביקשה ממני להרים את הכיסאות. היכן היא האישה שלי? יכול להיות אולי שלא באת מישהי בשבילי. אלוהי, איך אני האישה שלי? להיות לבד זה קצת פתטי לגילי. מורה למתמטיקה אמרה לי אין בינינו מכנה. נהגת של מונית באמצע דייט לחצה מונה. מדריכה לקרב מגע אמרה לי אל תיגע בי. דוקטור לספרות אמרה לי שאני מין צ'כוב טרגי. מאמנת כושר קראה לי פדלאה, ויועצת יופי אמרה לי שאני נראה זוועה. נפגשתי עם דוגמנית, לא רצתה וזה ברור. יצאת עם פסיכיאטרית, אמרה לי שמכך כדור. אלוהי, איך אני האישה שלי? יכול להיות אולי שלא באת מישהי בשבילי. להיות לבד זה קצת פתטי לגילי. אלוהי, איך אני האישה שלי? יכול להיות אולי שלא באת מישהי בשבילי. להיות לבד זה קצת פתטי לגילי. להיות לבד זה קצת פתטי לגילי. להיות לבד זה קצת פתטי לגילי.